תפתחו את העיניים, תסתכלו סביב, איזה יופי של משה המחזה מרהיב. חגיגה כה מפוארת לא הייתה כאן עוד, ולכן בזה יש חלק, הוא גדול מאוד. אנשים טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד, אנשים טובים יודעים את הדרך ואיתם אפשר לצעוד. 75 שנים לשדמות דבורה, לעולם אינה נפסקת, זאת המנגינה, היא יוצרת יש מאין, כך יצא לה שמה, ובכל תחום שתרצו הותירה חותם. המוח שלך נשאר על הטלפון הזה? כנראה. אתה חייב להיגמל. זה לא כזה פשוט. רגע, מה זה? זה חדש, נכון? כבר התקנת את הסטטוס בפייסבוק? עזוב אותך פייסבוק, יש פה דברים הרבה יותר מגניבים. אז תראה. הנה, למשל, יש פה אפליקציה שאתה מכניס מתכון וזה אומר לך אם זה יצא טעים או לא. כמו מאסטר שף. כן, וגם יש פה משחק היפה והחנון, אותה חנון, תוסף כמה שיותר יפות ו... לא באמת, תראה לי משהו שלא ראיתי. מסע בזמן. מה זה? מה זאת אומרת מסע בזמן? האמת אין לי מושג, עוד לא בדקתי. אז למה אתה מחכה? כנס כבר. באפליקציה זו לא נשלח אותך לטייל באימפריה העות'מאנית או להילחם עם המוטות, אך נאפשר לך לדעת עוד על המקום בו אתה נמצא ברגע זה. אנא אקלד שם מקום ושנה מבוקשים. בונה, זה גדול. רצית משהו מקורי, לא? טוב, יאללה, תקצק, שדמות דבורה ואיזה שנה. דבורה, 1963. זה הכל בגלל יהודה סנדלר.
משק שיתופי הוא קרא לזה. הוא חשב שהמשק השיתופי יבטל את הקינה בתוך המושב. איך אפשר לשמור על עיקר השיתוף וגם לאפשר לאנשים לנהל את בתיהם כרצונם? זה הכל בגלל יהודה סנדלר. מה פתאום? זה לוי אשכול ב-34 הקים את אגודת הקוצר למשק שיתופי. עבודה עצמית, עזרה הדדית, עיבוד משותף. חבר'ה, זה התחיל הרבה לפני, ב-1913. דוקטור רופין הגה את הרעיון. מה זה משנה מי הגה את הרעיון? מה עושים? לי זה לא מתאים המשק השיתופי הזה. גם לי לא. יש עוד כמה כאלה שלא מתאים להם. כמה? 6 בערך. צריך לעשות מעשה ויפה שעה אחת קודם. מה אתה מציע? נכנס את החברים, נעזוב ונקים מושב חדש משלנו. משק פרטי. אתה לא חושב שאתה קצת מגזים? או במילים אחרות מפנטז? לא, כנסו את החברים. שום דבר לא יעצור בעדינו. נראה לי הולכים לעבוד פה קשה, מהר בוא נעוף מפה. וואי, רק זה מה שחסר לנו. תביא את הטלפון, אדמה, יורים זאת כדולה,
נראה לי הרבה יותר רגוע. טוב, בכל זאת, קפצנו עשור, התנאים השתפרו. בבקשה, משפחת כהן. 9 בונים ואחת לירה למשפחת כהן. אפשר אולי 9 לירות ובון אחד? לא בון בון, לא בשתמו דבורה. הבא בתור, משפחת היימן. בבקשה. 9 בונים ואחת לירה למשפחת היימן. תודה. בבקשה. מה הם עושים? נראה לי שהם משחקים מונופול. בוא נקשיב. אז סר, could I have a cup of tea, please? Cup of what? Tea. Tea? היא רוצה קוסטה. בחום הזה? Yes, tea. שתלך למעלה, למטה להרחבה של הצריפים. היא והחברים שלה מחכים להם שם לעבודה. נשתה tea אחר כך. After tea. After. Work? קשה, קשה עבודה. We're leaving. עוזבים מחר. חבל. איך אפשר to get out? אין שום בעיה. יש שני אוטובוסים לעיר הגדולה, אחת ב-7 בבוקר ואחת ב-12:30 בצהריים. כמו היום. היום יש 3. 7:12:30. I'm sorry, sorry. Thank you. It's okay. קווין אליזבת, קשה להם. קשה להם עבודה הזאת. מה, גם פה עובדים? אתם לא עסיקים לעבוד, אה? תלכו למטה להרחבה של הצריפים לעבוד. מהר בוא נעוף מפה, הולכים לעבוד פה קשה. מה, נהיית עצלן כמו האנגלוסקסים? אם מתאים לך לעבוד, לי אין בעיה. נראה לך, התחשבות? תגיד לי, לא שמעת? אספקת המים מגיעה הישר מהכינרת, יש מספיק לכולם. ומה בעניין הלחץ? אל תלחץ, יש מספיק לחץ לכולם. אין ממה להילחץ, את אומרת? בלי לחץ. רגע, רגע, לא הבנתי. יש לחץ או אין לחץ? יש מספיק לחץ לכולם ביחד. שלום. שלום. אני מחפש את הנער אייקו פרימר. המשק השלישי משמאל, משפחת בלומנזון. אבל אני אמרתי פרימר. זה בסדר, זה שם. שם. כן, כן, כן. שכחת. בוא, נכון. תמשיכו, תמשיכו. אח שלו עבר עכשיו. אז כבר ענך ומזמן ונעלם. ככה בטיח. אבא, תבטל על זה. תראי. איתי, זה עלול לקרות, אתה פשוט צריך... באשר, תגיד. תשאג לו את זה, רגע, אני עושה. שלום, אדון פרימר. פלג, בשבילך. רגע, אתה לא אח של אייקו פרימר? כן. אז איך זה שאדון פרימר גר במשק של משפחת בלומנזון והוא בכלל פלג? בשדמות, הכל נשאר במשפחה. זה מסובך למידי התיק הזה, אני סוגר אותו. רגע, רגע, איזה תיק? התיק של הפילוח הוותיכים מכפר תבור. אז למה אתה מחפש את בלומנזון ופרימר? הייתי אני. הלו, תחזור לפה! רופא. ומי אתם? אנחנו לא שייכים לפה. אתם באמת נראים קצת חשודים. אנחנו בכלל מתקופה אחרת. תגידו, אתם חושבים אני טמבל? חס וחלילה, פשוט... אתם בטח לומדים בכדורי. כן. אתם בטח לומדים עם הבן שלי. אדוני השוטר, אנחנו לא לומדים עם הבן שלך, אנחנו הגענו לכאן בעקבות האפליקציה באייפון. אפלימה? מסע בזמן. אתם נהיים לי קצת חשודים, תתלוו אליי בבקשה.
תקתק כבר 1977. שיר אהבה לארץ ישראל ולאדמת ישראל, ואני מנצל הזדמנות ומברך בשמי ובשם חבריי את כל עם ישראל בחג שמח ומבורך. אדמה אדמתי רחומה אדמתי, אדמה אדמתי רחומה אדמותי, רוח רע חרבונייך יחייך, רוח רע ירתיח, ארסתיך לי בדם שאדם ונדם, ארסתיך לי בדם שאדם ונדם, על גבעות שיחברך חרטיה, לה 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 לה, חרטיה. כאן צמרות הזיתים מזמרות זביתי, כאן צמרות הזיתים מזמרות זביתי, אבן אבן תלחש יקרתיהו, תלחש יקרתיהו, הרהורה שלי יבולי מבשילי, הרהורה שלי אולי מרשיבי, על גבעות שיחברת וחרטיה, לה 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 חרטיה. כשבגרוש היה חור והוצאנו את הזמן על מצות וכבישים, לא היו חתיכות בארצנו, אך היו יחבים נשים. אדמה אדמתי
עכשיו? לברנואט. אולי זה מדודים? לא, לא לפה, לא לפה. הבא בתור. יש עוד מערכון של אחרי זה. שלום. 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 מה שמך? צילה. צילה? כן. החיים במושב, יתאימו לך צילה? בהחלט כן. במה את עוסקת? כלומר, יש לך מקצוע? הכוונה במה את יכולה לתרום למושב? בכל דבר שאתבקש כמובן. זמרת, ציירת או אומנית בכל סוג שהוא? לא, לא נורא. לא כולם מושלמים. סליחה? תראי, חלק מתנאי הקבלה שלנו זה ניתוח כתב ביד שלך והציור על ידי הגרפולוגית. הגרפולוגית. כן, כן. שלום. שלום. אשמח שתצא אלינו. בבקשה. בבקשה. חן, יקירתי. רגע, אבל לא הספקתי לצייר את שאול. מי זה שאול? שאול? אני רואה כאן שציירת עץ, ששורשיו החזקים, ואת שורשיו החזקים, דבר המרעב, שאת מוכנה להשתרש ולהשתקע כאן ביישובנו. יפה. מצוין. כל הכבוד. אבל... מה זה הריבוע הזה שציירת פה? אני לא מבינה. הריבוע! הריבוע זאת הבריכה שלכם שבשלבי בנייה! שאול, על פי התרשים נראה לי שהבריכה היא חלק בלתי נפרד מהרצון שלך לגור איתנו כאן. בוודאי, אני רואה את עצמי כל יום קוראת ספר טוב מתחת לעץ הזה שציירתי. תרתי, כאן עובדים. כאן תורמים. כאן עושים ילדים. אני מצטערת, אני לא רואה את משתלבת כאן. אבל אנחנו נקיים פורפו, אנחנו נעורר את הילודה. בעיות ילודה, טפו טפו, אין לנו. מ-74 הם רק משריצות כאן. אבל בעלי הוא בן משק, אנחנו נתרום, אנחנו... רגע שנייה, אני רק אראה מה הוא כתב לי פה, אני לא מבינה את הכתב שלו לעזאזל, אנחנו נתרום, בעלי הוא בן משק. סליחה, מי אתם? באתם לוועדה? ציירו עץ בינתיים. אנחנו כבר התקבלנו, אנחנו גרים פה. אז איך זה שלא עברתם אצלנו? אנחנו פשוט קצת ממהרים. תקתק כבר... 1989. Oh,
תגידו לי כן או לא. קולי נעלם לי ונרגש, פעם הוא שמע חוק חדש, חומה נפשי לקראת מפגש, פעם הוא שמע חוק חדש. קולי נעלם לי ונרגש, פעם הוא שמע חוק חדש, חומה נפשי לקראת מפגש, פעם הוא שמע חוק חדש. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לנמזל קשה. נמזל קשה, אתם אנשים אוהבי הרפתקאות, טיולים בחיק הטבע, בעלי חיים וספורט. נמזל זה, הם אופטימיים מטבעם, והחץ של הקשת מכוון למטרות רחוקות ונעלות. צר לי, אבל עקב המצב הקשה והאינפלציה דוהרת במשק, אנו נאלצים להסתפק בברכה זאת. מזל טוב לבני מזל קשה. רגע, מה זהו? מצטערת, גם את זה הגזבר שקל לבטל. אין לו גם משהו? אם תרצה נבחנה לשיר. לא, תודה. אוקיי? תגידי תודה, לך לפחות חגיגו יום הולדת. אני מזל גדי, לי בכלל לא יחגיגו. אי אפשר להמשיך ככה, הכל מתפרק. גם מזה נצא, אנחנו שדמותים. תחשיבי תמיד על הרוח והחזון של המקימים. שום דבר לא שבר אותה. לא פרעות, לא מלאריה, לא עבודה קשה, ואפילו לא החומוס. חומוס? כן, החומוס. סבא שלי סיפר לי שהם היו אוכלים חומוס לארוחת בוקר, אכלו חומוס לארוחת צהריים, ואכלו חומוס לארוחת ערב. את מסוגלת לתאר מה הלך שם? ואנחנו מתלוננים, דור של מפונקים. בואי נעשה מעשה, משהו מטורף. נראה לכולם מי אנחנו. למה אתה מתכוון? תגידי שאת איתי. אני איתך. יש לי רעיון מטורף שיעשה המון המון רעש. אנחנו, הרי לכולם מי אנחנו. אתם הולכים לעשות משהו מטורף המטורפים האלה, מהר, תקליט שנה אחרת. נו, עד שמתחיל יום מעניין. נו, שתוק, 1996. ההפקדה הראשונה הבוקר שניצח סניף בנק הפועלים בכפר תבור בגליל התחתון הייתה הפרה תשובה, פרה שהביאו חקלאים מושב שדמות דבורה על חשבון חוב חברי המושב לבן. אנחנו הבאנו את הפרה לבן בכפר תבור מאחר ואנחנו הגענו למין מצב שגדעו לנו את היד, וכל המוסדות שאומרים אנחנו רוצים לעזור לכם אבל תרימו יד. קודם גדעו לנו את היד, ועכשיו מבקשים שנרים יד.
הרי זה דבר שלא ניתן, שלא ניתן, שלא ניתן, שלא ניתן, שלא ניתן, שלא ניתן. לכאן חנה וגן ציפי. אבל למה? אין מה לעשות, המושב מזדקן, אין ילדים ואין טעם להחזיק גנים ריקים. אוי, כמה זה עצוב. חלקתי קרטיבים לילדים, כתבו שזיפים. טוב, סוגרים את הגן בפרוטון. סוגרים את גן חנה ופרוטון ציפי. את הגן אני מבינה, אבל למה את הפרוטון? יש כמה מבוגרים שבשמחה הייתי מכניסה לשם. אוי, שנו, באמת. סליחה, פרס, אני קרוון. אני רוצה, אולי יש רבוטה? רבוטה? עבודה? דה, דה, עבודה. אני מחפש לבוא. ללכת, בשביל פרסה. פרנסה. דה, דה, פרנסה. מה השם שלך? לא, ניצטריסלב קיגורקי. טוב, רשמנו את זה, נמסר לך משהו. ספסיבה, תודה. כדאי שנקדם מהר מאוד את עניין הרחבה אחרת, החבר'ה האלה ישתלטו עלינו. בית ראשון כבר יש. סיבה לאופטימיות. אופטימיסט, אופטימיסטי. טוב, אני הולכת לחורשה, אני אפגוש את לייזר. לייזר! ברוסיה עבדתי בארמי, צבא עם לייזר. מה, אתה מכיר את לייזר? כן, משכבות לייזר, טיל לייזר, קלצ'ניקוב לייזר, פוטין, ולדימיר. טוב, אני הולכת לחורשה. אנחנו נצא לך רבותה. ספסיבה, תודה. ספסיבה. נעים מאוד. לאוניד סטניסלבקי גורקי. נעים מאוד. מאור אולשנסקי. נעים מאוד. רן שוורץ. ילדים, מה אתם עושים כאן? אנחנו כבר לא פה. 2006! אחרי הצהריים הלכנו עם אמא למכולת ובדרך ראינו שהגן שלנו סגור. הנדנדות עומדות בין העצים הגבוהים והפרחים כאלה נמוכים ובלי צבעים כי הגן שלנו סגור. דוביות נרדמות מסודרות בסל ואין שם אף ילד שיבנה מהן מגדל. אנחנו עוגנים על המכולת ובדרך ראינו שהגן שלנו סגור.
בזברה קמה, פשטה את הפיג'מה, הלכה ולבשה מכנסיים בחוצה. אך מיד היא הבינה שאין היא מרוצה, מהרה ולבשה, מה היא לבשה? פיג'מה, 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 שניים סינים עם גילות קטונים, נפגשו בצד רחוב, נפגשו בקול גבול, ובפעם שוטר גבר שוטה וזה הכל. שניים סינים עם גילות קטונים, שו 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 תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, אבל לבשר לפתיחת הגנים מחדש, ויש לנו גן נוסף. נו, אמרתי להיות אופטימי. אמרת. ההרחבה מתרחבת בקצב מטורף, מגיעים לכאן משפחות נהדרות. הכל בזכות בעלות הקבלה. 30 שנה של ניסיון. הם ראו כבר את כל הטיפוסים האפשריים. בהחלט הרבה מאוד בזכותם. צ'י! היי! היי! אתה ממש דומה לאחד הילדים פה. לא, פשוט... זה בטח עוד בן של אבא, של מישהו אחר. לא, פשוט... ואתה, אמור, רק בגדול, נכון? אני... תקתק כבר... היה מסע מטורף. האפליקציה הזאת משהו? וואי, תקלו עד איפה נחתנו. בעץ הקדוש. אחרי מסע שכזה, אין מקום יותר טוב מזה לנוח ולהקל את מה שראינו ועברנו. חתיכת היסטוריה, מה? כן, חבל שלא לנו טיפה יותר אומץ להישאר בכל עשור. אתה יודע משהו? אתה צודק. אני מרגיש קצת כמו אנגלוסקסים, שעזבתי בדיוק ברגעים הקשים. היי! כולי תפוס מהנחיתות. וואי, גם אני. חובה מסאז'. מה דעתך על יום טיפולים בפנינה במושבה? אני מעדיף את אחוזת הצענה. מה דעתך על דרך העץ? יודע משהו? פנינה במושבה. סגור. תשאף
לדעת עתידה ותקיים מי שבידו לגעת ישב בליבו לנחם אל תפחד ימים יבואו ועונות שנה תחלוף אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים כל אחד סוחף בבטן ועד שעליהם רואים כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף לכל דימה שעוד תרד יגיע הצחוק וזה הרגע הנה בעכשיו מה תביא את הרוח מה ימיס את הדממה אין סילות ללכות הבא יש חלום שלא נגבר בסוף הדרך עוד תהיה השמש הטובה זה רחוק אבל תגיע קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמר לך קל אחד תקטוף אותה כפרי בשל ואז תנוע תרדן בצל זה הרגע הנה בעכשיו מה תפיד את הרוח דבורה שנכתב במיוחד לערב זה על ידי שלומית שמש מילים אייל שוורץ לחן אפשר לזוז מצד לצד לאט, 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 ממש כמו גן, ממש ממש לאט. אורי, אורי, גבורה, גבורה בשנות יזיבה התבועה אורי, אורי, גבורה, גבורה בשנות יזיבה התבועה אני מתרגש שתות בשבילי זה רחוק של מריל שתות זה הבית
חשובה שיחה עכשיו, מאוד חשובה. חכו, אני מגיע. יש פה תאורת רחוב ושדמות. אני באה לקחת חגיגה.